פעמיים? כן, יש לו שני גביעי יורוליג. האם אולימפיאקוס שחק אצל ספרופולוס? השני יגיע, יראה בול, איזה יופי של ירידה לה. יכולת להוציא כדור החוצה. דאפס אבל מחכה מתחת לסל הריבאונד יש אבל לא צריך יש נקודה עכשיו המחסימה של דאפס כבר קורא לאזור של אייזנארט דאפס יפה מאוד לאייזנארט שמתגלגל פנימה ונותן שתיים זה עוד פתק זמן 10 11 נקודי כדור על הגלבוע דאפס ושלוש דאפס קולה קצת משחק גדול של כדור שמטביע את זה עם כל הלב שוויון ובצד השני סלבר נכנס יפה
סגל. איטו, דאמפס, מנסה להקפיץ את השומר שלו, קופץ לבד, שם את זה, היתרון לבאר שבע. האם זאת ההחלטה הנכונה? לא בטוח בכלל, אבל באר שבע לוקחת כדור, ותן סעד השתיים על הראש! איזה טעות. פרדון, נחזיר את זה לדאמפס. דוברת עליו, הוא יפה של דאמפס להורנסבי, והכדור שלו מקפץ בין העמדות, יכולת התפוצצות. בוא נראה אותו עכשיו במעבר. יש לו. ועוד שלו. שוב הוא זורק, שוב הוא קולע! לא תוקעותו שזה בסדר, כי אתה עושה את זה, ורניאג הולך אחורה. בדיוק, השאלה היא מול מי אתה מתקיף. מול ג'יימס יאנג אתה יכול להתקיף. הנה, דאמפס, ושלוש! אוריק חייב לשים את זה, הוא לא מצליח. דאמפס תוקח עם ההתקפה, פשוט מהידיים של דיין. כשהוא עומד ככה בצורה היא כל כך יציבה, זה גבוהים. זהו יתרון השיא של נס ציונה, אבל דאמפס. סגל. אוריק עומד לחזור את זה אולי עכשיו כן לספק גם את האיום מבחוץ, אבל אם צריך עוד ברגליים הטריות שלו. בל, דאמפס עכשיו בדרך לטבעת, דאמפס סי קריירה. דאמפס מול גרביץ', נוציא לאיטו.
אולי להפעיל את פרדון, אבל דמפס רוצה שלושה, יודע למה, קודי דמפס. יש בעיה, גרדים אירופאים בכדורסל שלנו, במיוחד גרד מסוגו של... לא ביכולת שהיו לו בעונות הקודמות, אולי מאמן הקפריסה יצליח להתיק ממנו יותר. טוב, עכשיו לוקח את זה עד השבת, הוא בסדר, זה לא קשור. קצת אריק מקולום, אבל הוא שמאלי, זה עוד יבוא. עכשיו דמפס, הנה דמפס. קולי דמפס, שיש שניות עכשיו נסקות, שם את פרנטס על הגב. אבל בהגנה היא נמצאת, היא שמה. רגע, כבוד דובר, תקוע. ניסיון להכניס את הכדור הזה פנימה, סוף סוף צולע. היה פרחת ספרתי, אתה יודע מה, גם 10 הפרש בקצב הזה, זה עוד יהיה טוב, כי בינתיים נמצא 17. רוצה את הכדור, בסוף בא שלשה, בטח, טראביס וויין.